הופתענו לטובה מכמות האופציות שעמדה בפנינו בתור לקוחות של ענבל אור. מגוון האפשרויות היה מרשים. יועץ הנדל"ן הציע לנו הצעות מבנייני בוטיק קטנים ואינטימיים ועד למגדלי מגורים יוקרתיים. המגוון הוא לא רק של דירות, גם מגוון האזורים גדול, האזורים הכי מבוקשים בגוש דן. תראה, אין ספק שבענבל אור יודעים לאתר קרקעות במיקומים מצוינים, והם גם משתמשים בידע הזה בצורה מעולה. אני חייבת להודות, לא היה איתנו קל. ידענו בדיוק מה אנחנו רוצים, ולא היינו מוכנים להתפשר. ציפינו לעלייה של המחיר. אתה יודע, תוספת פה, תוספת שם. ממש הופתענו כשהגיע הזמן להיכנס לדירה, ולא היינו צריכים להוסיף אפילו שקל. וחוץ מזה, סטנדרט הבנייה היה הרבה יותר גבוה ממה שציפינו. הגענו לענבל אור דרך המלצה של חברים שרכשו מהם דירה בפרויקט אחר שלהם בתל אביב. הם סיפרו לנו על תהליך רכישה נעים, חלק, מקצועי, ועם ליווי אישי צמוד. באופן טבעי היו לנו ציפיות גבוהות. את האמת? ממש לא התאכזבנו. ממש ככה. כשברקע יש צוות שלם שמורכב מכלכלנים מקצועיים, מקבוצת פיקוח פנימית שמפקחת על כל שלבי הפרויקט. שירות לקוחות? ממרכז שירות לקוחות שמעדכן אותנו בכל פרט. יש לך שקט פנימי, אתה מרגיש שממש יש לך על מי לסמוך. כשפנינו לענבל אור חיפשנו דירה, אבל בעצם מצאנו בית. מה שהכי קנה אותי בענבל אור היו הקבלות. אני מאמין שאתה לא רק צריך לאהוב את הדירה שאתה עומד לקנות, אתה צריך גם להאמין בחברה שמוכרת לך אותה. לאחלי 8 פרויקטים ב6 שנים, ועוד 2 נוספים עד סוף 2012, ברגע ששמעתי את זה, נרגעתי. הדבר החשוב לי ביותר בחיים האישיים והמקצועיים זה אנשים. זה מתחיל מהעובדים וממשיך ללקוחות שנתנו בנו את אמונם. אחרי הכל, אנחנו מתעסקים בנושא רגיש מאוד, בתים של אנשים. זה החלום שלהם, הפינה שלהם, המקום הכי חשוב להם, ואסור להקל בזה ראש. אני מחויבת אישית להעניק ללקוחותיי את העסקה המשתלמת ביותר, ולכן בשום מקרה לא אתפשר על איכות, מקצוענות ועל מעטפת השירותים בכל התחומים הקשורים לרכישה. עם התפיסה הזאת בניתי סולם ערכים שמלווה אותי מיום הקמת החברה, והוא זה שעזר לנו להתברג בשוק לא קל, שנה אחרי שנה, עד שהפכנו להיות חברת הנדל"ן השישית בגודלה בישראל. חשוב לנו לפתח את היכולת לקרוא ולהבין את הצרכים של הדור הצעיר. זו הדרך היחידה שבה נוכל להעניק להם את המענה המדויק ביותר. אנחנו כאן כדי לעזור לכם למצוא את הבית הבא שלכם.